ברוכים הבאים לפרק נוסף מסדרת הפודקאסט של גיידליין AI, והיום נדבר קצת על AI ועורכי דין, אבל מזווית קצת אחרת, מהזווית המפחידה, אולי המקבילה, מבחינת אתיקה, מה מותר, מה אסור לעשות, איך לעשות את זה נכון, ואולי בכלל לא לגעת. נמצא איתנו היום עורך דין מנחם מושקוביץ, שלום וברכה. יושב ראש ועדת האתיקה הארצית בלשכת עורכי הדין. אני שמח מאוד שאתה מתארח אצלנו, ותהיה מוכן, יש לי שאלות ממש ממש קשות בשבילך. גיידליין AI, הפודקאסט הטכנולוגי של קבוצת גיידליין. מנחם, לאחרונה לשכת עורכי הדין, ועדת האתיקה בראשותך, הוציאה גילוי דעת על שימוש ב-AI. למה צריך גילוי דעת? הנושא של AI זה נושא די חדש. אני חושב שהוא פחות משנתיים או כשנתיים בעולם. נושא שאף אחד לא מכיר אותו לעומק, לפחות בטווחי זמן ששנתיים הוא נחשב די חדש, והוא די תופס. ולשכת עורכי הדין, כחלק מהמחויבות שלה לעורכי הדין, היא מוציאה גילוי דעת, להנחות אותם בכל מיני סוגיות, הן חדשות, הן מתחדשות, שמי שיפעל לפי הגילוי דעת, חזקה עליו שהוא פעל נכון, ואם תוגש נגדו תלונה, ובוא אגיד פעלתי על פי גילוי הדעת, זה יעמוד לזכותו. ולכן ברגע שזיהינו שיש משהו חדש בעולם, של AI, ואנשים מתחילים להשתמש בה, והנושא הזה מעלה הרבה שאלות אתיות, שאנחנו נרחיב אותם ונפתח אותם, מצאה הוועדה שכדי להכווין את עורכי הדין, נכון להוציא גילוי דעת, ושאנחנו מוצאים גילוי דעת, נספר פה את מאחורי הקלעים, אנחנו מתארחים פה בפודקאסט, אז פה אפשר להרחיב. זה לא שמגיע מישהו שהוא חושב שהוא יותר חכם ממישהו אחר, ומחליט, אוקיי, נוציא גילוי דעת ונעביר. רק להבין את המבנה, ועדת האתיקה הארצית מונה כ-25 חברים, עם 2 נציגי ציבור, ושאנחנו מקבלים סוגיות כאלו, אנחנו מקימים סוג של תת ועדה, והולכים להתייעץ. ולצורך גילוי הדעת הזה, פנינו והתייעצנו עם אנשי אקדמיה, עם דוקטורים, עם אנשי טכנולוגיה, עם אנשי משפט, עם אנשי תוכנה. בסופו של דבר הם אלה שאמורים לבוא ולהסביר, גם היה קשה להם עם ה-AI לבוא ולתרגם או להנגיש את מה זה AI. אתה אומר גם לאנשי טכנולוגיה קשה להסביר מה זה AI. לפחות אלו שהתייעצנו אותם והתייעצנו עם הבכירים בתחום. זה אולי שווה פרק בפני עצמו אצלכם לנסות להסביר מה זה הדבר הזה. וככל שהעמקנו והבנו מה הדבר הזה, גילינו שהדבר הזה פותח פתח לעבירות אתיות שיכולות להיעבר על ידי עורכי דין, מחוסר שימת לב, לא בכוונת מכוון, אבל עבירה שנעברה היא עבירה, ושאנחנו הרדנו מבט והסתכלנו על העולם, הרי ישראל אנחנו בכל זאת מדינה קטנה ועושים משפט השוואתי תמיד וכו'. אז בארצות הברית פתאום אנחנו רואים שהתחילו להעמיד לדין, ועדת האתיקה שמה, על עורכי דין שהגישו סיכומים, הגישו כתבי טענות, דרך AI, איך גילו את זה? כי הכתבי טענות שלהם היו פנטסטיים. מצוינים, מלא פסיקה, מלא מובאות, אבל כנראה אותו שופט שהוגש בפניו, הלך ובדק, התברר שהפסיקה לא הייתה ולא נולדה, השופטים שצוטטו שם, לפחות לא מוכרים בעולם המשפט האמריקאי, לא הוסמכו, והחליטו להעמיד שם על הדין על הדבר הזה. אנחנו מדברים על איזה מוצר מדהים, שיודע לעשות הרבה דברים, שנרחיב עליהם, אבל יודע גם לעשות הרבה דברים לא טובים. עכשיו, לעורך דין יש הרבה חובות. יש לו זכויות, אבל יש לו חובות. יש לנו חובת סודיות. יש לנו חובת חיסיון, יש חובת נאמנות. אנחנו נרחיב על הנושאים האלה אחד, כדי שאף עורך דין לא יצא אחרי הפודקאסט הזה. שהוא לא יודע מה קורה. שהוא אומר, אוקיי, לא הבנתי כלום, את הדברים החשובים. ולכן בשורה התחתונה יצא גילוי דעת שאומר, מה לעשות, מה לא לעשות, ומה לא לרוץ ולעשות. אז בוא תספר לי קצת על הגילוי דעת, לא נצלול ממש עמוק פנימה, גם בשביל לא לשעמם חלק מהצופים, אבל גם כי יש שם הרבה נושאים שמכוסים, אבל תן לי את הנושאים העיקריים שחוות הדעת מתייחסת אליהם. נתחיל קודם כל עם הנושא AI. AI הוא מחולק בגדול, יש את ה-AI הפתוח, שאנחנו מכירים אותו כצ'אטים למיניהם, שכל אחד יכול היום להוריד אפליקציה, או אפילו נראה לי זה מובנה היום במחשב עצמו, שאתה יכול לבוא ולשאול שאלות, להטין אליו קבצים, מידע, הוא יודע לנתח, יודע לעשות הכל, שזה דבר שאמרנו שהוא בעייתי, כלומר אסור. אסור בכלל להשתמש בצ'אט GPT? אסור להשתמש ברמה של להטין אותו במידע. כלומר, מה שאתה אומר, שימו לב, נחלק את זה, משתמשים ב-AI כמו ChatGPT,
אם אתם נותנים לו מידע... אסור להזין אותו במידע של הלקוח. כלומר, אתה בא ורוצה להעלות מחר איזה חומר או איזה משהו, גם אם תבוא ותגיד לי, וקיבלנו שאלות כאלו, אני אשחיר את השם ואת הפרטים של הלקוח. אז התשובה היא אסור. הצ'אט, ה-AI יודע, גם אם השחרת לו את השם, הוא יודע, אני לא יודע להסביר איך, אבל הוא יודע לבוא ולהגיד מי הבן אדם הזה, להצליב את זה עם כל מיני מקורות מידע אחרים, וברגע שאתה מעלה את זה, זהו, זה נחלת הכלל. עכשיו, ברגע שיש לך חובת סודיות, יש לך חובת חיסיון, אתה לא יכול לקחת חומר, גם אם השחרת אותו, ולשתף אותו לטובת הכלל. אוקיי, זה נושא אחד שמטפלים בו. הנושא השני שיש, זה מה שנקרא סגור. AI סגור. סגור מול פתוח. בדיוק. אוקיי, אנחנו תכף נצלול, כי זה חשוב מאוד. יש לנו עוד נקודות שם, זה האם אני יכול להסתמך על מידע שאני שואב מהזה, בלי להזין אותו, אני מבקש ממנו, תן לי פסק דין בנושא כזה או אחר. אז התשובה היא, החובה היא עליך, לבדוק את המהימנות, את האותנטיות, לא בטוח שהחומר שתקבל, הוא החומר הנכון. זאת אומרת, למרות שאתה משתמש בכלים שהם אמורים לייצר לך את התשובה המהירה והמדויקת באופן מאוד מאוד מוכוון לשאלה שלך, עדיין החובה של הבדיקה הזה יהיה על עורכי הדין, הם לא יוכלו להגיד, אבל זה מה שקיבלתי. נכון. הבנתי. אז דיברת גם על סוגיות אתיות, נכון? אז איזה סוגיות אתיות כסוגיה נגעתם בהם, אנחנו ניכנס לכל אחד מהחובות תכף. אוקיי, אז יש לך סוגיה של חיסיון, שזה, הרי חיסיון הוא חיסיון מוחלט. אתה לא יכול להעביר מידע, החיסיון הוא גם של הלקוח, ופה באנו והדגשנו שאם, כלומר, אם אתה רוצה לבוא ולהשתמש, או לבוא ולהעלות את הדברים, אין בעיה, אבל תחתים את הלקוח באופן פוזיטיבי. על מסמך שהוא בא ומאשר לך, שאתה מסביר לו גם מה המשמעויות של הדבר הזה. תכף ניתן את הכלי הזה לעורכי דין, נגיד להם בדיוק מה צריך להיות כתוב במסמך הזה, ואיך הוא צריך לעבוד. בדיוק. אז אלו, כלומר, תוכל להשתמש, אבל בכפוף לעשות אילו פעולות, שבסופו של דבר גם לא יכלו לבוא אליך כעורך הדין בטענות. זה גם נקודה חשובה שאנחנו עושים לנגד עינינו, כי בוועדה אנחנו בסוף מקבלים תלונות, מתלוננים על עורכי הדין, הרבה מהתלונות זה של לקוחות נגד עורכי הדין שלהם, וחלק מהכלים שאנחנו מעמידים לרשות עורכי הדין, זה תעשה ולא תעשה, כדי שיום אחד לא תעמוד מול מערך האתיקה, ולא תדע מה לעשות. זאת אומרת, מי שפועל לפי גילוי הדעת, וממלא את מה שכתוב שם בצורה ברורה, וכפי שהיא כתובה שם, הסיכון או החשיפה שלו לבעיות אתיות, עקב הנושא של AI, הוא נמוך יותר, לא קיים. אם הוא יקבל תלונה ויגיד, פעלתי לפי הגילוי דעת שהוצאתם, אז הוועדה, איך אומרים? זה יאמר, אדוני, פעלת, זה בסדר גמור. הבנתי. עכשיו, זה עוד כלי, אני משתמש בבמה הנכבדה הזו, סעיף 60א לחוק הלשכה, זה באופן כלי מה שנקרא שאילתות. אם לעורך דין יש איזו שאלה, הוא בתחום האתיקה, הוא לא יודע מה לעשות, הוא פונה לוועדת האתיקה בשאילתה, מקבל את התשובה, אם הוא יפעל לפי התשובה שהוא קיבל, גם אם הוא יקבל אחר כך תלונה ויגיד פעלתי לפי התשובה, הוא מוגן. אז יש לנו פה ביצה ותרנגולת, כי אנחנו כרגע מטמיעים את כל פסקי הדין של האתיקה בתוך ה-AI, כדי שה-AI יוכל להגיד לעורכי הדין, אם הוא פועל לפי חוקי האתיקה או לא פועל, ולשאול אותו שאלות. יש לי תחושה של היגיון מעגלי, שה-AI יגיד לו שזה בסדר להתייעץ עם AI, ואז אנחנו נהיה בבעיה, אבל אני שם את זה רגע בצד, עוד לא הגענו לשלב הזה. אני רוצה קצת לצלול פנימה, אבל אחד הדברים שאני פחות הבנתי מגילוי הדעת, ופה אני חושב שחשוב שנבהיר את הנקודה הזאת, זה נושא של חובת הנאמנות והמסירות. על פי סעיף 54 לחוק לשכת עורכי הדין, וגם על פי כלל 2 לכללי הלשכה בכלל. אז בוא תרחיב לנו קצת על הגילוי דעת בזווית הזאת, בנושא של AI, כדי שנוכל להאיר זרקור על הנקודה הזאת, כי זה אחד מהסעיפים האפורים האלה שאנחנו מכירים בעבודה השוטפת של עורכי הדין, ופה פתאום יש לזה משקל. אז א', סעיף 54, חובת הנאמנות, הוא בא ואומר שעורך הדין צריך, אם הוא לוקח על עצמו משהו, צריך להיות בקיא ומיומן במה שהוא עוסק בו.
כלומר, עורך דין שסתם דוגמה מתמחה בתחום פלילי, ובא אליו לתחום אזרחי והוא לא מכיר בו ולוקח תיק, אז הוא בחשיפה מול הסעיף הזה, ומחר תיתן נגדו טענה. זאת אומרת, שאם אתה משתמש ב-AI, זה לא הופך אותך ביחס לסעיף הזה למומחה בכל הוורטיקלים, בפסיקה, בחקיקה, בפרקטיקה המשפטית. חד משמעית. זה אמור להיות כלי עזר, וכלי עזר כשמו כן, הוא לעזור, הוא לא הופך אותך, כלומר, AI הוא לא עורך דין. ברור. נכון להיום, מה תתפתח הטכנולוגיה, זה יותר מהיר מאיתנו. אבל ברגע שיש חובה על עורך הדין, ברגע שהוא מסתמך על מה שהוא מקבל מ-AI, זה מה שאמרנו קודם, החובה עליו לבדוק ולראות את הדברים שהם באמת נכונים. ואם הוא לא מתמחה בסוגיות האלו בתחום הזה, היכולת בדיקה שלו היא מוגבלת, ולכן עקב חובת הנאמנות והנצירות, הוא צריך לדעת ש-AI לא פותר לו את הצורך לדעת, נניח תחום נדל"ן או נזיקים, אלא הוא צריך לדעת את זה בשביל, למרות שהוא משתמש ב-AI, הוא צריך לדעת את זה גם באופן אישי, כדי להיות מסוגל לטפל בסוגיות כאלה. נכון, בסוף זה פרקטיקה, בסוף זה התמקצעות, וכל הטכנולוגיה היא עזר, היא כלי עזר, והם לא כלים שמחליפים את עורך הדין. לא את שיקול דעתו, לא את חובת המקצועיות שלו, והחובה עליו לבוא ולראות שבאמת דברים כהווייתם. אני חושב שזו תשובה מאוד ברורה. שימו לב, AI לא הופך אתכם לעורכי דין לכל הסוגיות, הוא עוזר, אבל הוא לא מחליף את הצורך בידע. אז בואו ניכנס לעוד שני מושגים שהזכרת, שיש ביניהם איזשהו בלבול. נושא של סודיות ונושא של חיסיון. אני בעולם שלי, העולם הטכנולוגי, סודיות וחיסיון או הגנה על, זה אותו דבר. אז בעולם של עורכי הדין, מה בדיוק ההבדל בין שני המושגים האלה? נגיד, קודם כל בנושא של חיסיון, וזה גם דבר שאנשים מתבלבלים בו לעתים, החיסיון הוא של הלקוח. הוא לא של עורך הדין. זאת אומרת שאם הלקוח מוותר על החיסיון, אז העורך דין לא יכול לטעון ולהגיד יש חיסיון. הבנתי. זאת אומרת שכל עוד הלקוח לא ויתר על החיסיון חד והוא חיסיון מוחלט. ולכן אנחנו בהמשך נבוא ונסביר איך אתה כן יכול להשתמש אם הלקוח מאשר לך. אבל צריכים להסביר מה זה מאשר. הסודיות זה כל דבר שבא לידיעת העורך דין, או שאסור לך, יש לך סודיות על כל חומר שהגיע מהלקוח או מי מטעמו בנושא הזה של התיק, ואסור לך גם להשתמש בחומרים האלה. כלומר, הם נטו לטובת התיק. אוקיי, אז אני מבין מה ההבדל בין חיסיון לסודיות. איך זה קשור ל-AI? שאתה הולך להשתמש ב-AI, ואתה הולך, ונדבר כרגע שאתה הולך להזין אותו, ב-AI הציבורי, לא בסגור, בפתוח מה שנקרא, ברגע שאתה מזין אותו בנתונים בשאלות, שיכול להיות להפר או את הסודיות, או את החיסיון של הלקוח, ואמרנו גם קודם, זה שאתה מוחק את השם שלו, לא מספיק. לא, ב-AI זה לא עובד, והראו לי את זה בכמה וכמה טסטים. כן, אני עבדתי מול עורך דין, שאמר לי, תראה, הנה מחקתי בוורד את כל השמות, את כל המזהים, אמרתי לו, מצוין, תעשה לזה סייב, ואז אמרתי לו, כל מה שהיה כתוב שם קודם, כי זה כתוב בתוך המסמך, אפילו שלא רואים את זה. נכון, אז זה בשניים, לא ניכנס פה לקטע הטכנולוגי, כי זה לא התחום שלי, אבל א' הוא יודע לקרוא כל מה שמחוק, כל מה שממורכר, צבוע, כל הדברים הללו, והדבר השני הוא יודע להזין את זה ולהצליב את זה בכל מיני מידעים נוספים, שקיימים בחלל הטכנולוגי, והוא יודע להסיק מכל מיני הקשרים, ולבוא ולהגיד מי הדבר, ולכן, ברגע שאלו אותנו, קיבלנו שאילתה, אני רוצה לקחת את הכתב תביעה, להעלות אותו ל-AI, לכתוב לו, תן לי שאלות לחקירה נגדית, או תציר. והוא עושה את זה פנטסטית, אבל יש עם זה בעיה. הוא מפר חיסיון. הוא מפר את החיסיון, לצורך העניין פה את הסודיות, חיסיון, כל אחד תלוי איזה תציר העלית וכו', אבל פה אנחנו נמצאים בבעיה, וברגע שזה פתוח, אתה צריך לדעת שזה לא נשלט. אבל אם הלקוח ויתר על החיסיון... אז בואו רגע נתמקד בנקודה אותי מה זה ויתר. ויתר, אם מגיע לקוח, ואתה אומר לו, תקשיב, האם אני משתף את המידע הזה? גם אם מחקתי, יש סיכוי טוב, לדעת אנשי המקצוע, שידעו לזהות את הדברים. ותדע לך שזה מתגלגל, ותיתן לו את ההשלכות, ככל שאתה יודע לתת, אני לא יודע לתת, ולכן זה בעייתי בעיניי. לאיפה זה אמור להתגלגל וכו'. והוא חותם לך באופן נקודתי, הסבירו לי וכו' ואני מוכן, אז לכאורה אין בעיה. אבל זה אומר שזה צריך להיות באופן נקודתי,
והוצאנו בגילוי דעת, לא להכניס את זה בתוך הסכם שכר טרחה באיזה סעיף אחד מיני רבים. צריך להכניס את זה בנפרד. להכניס את זה בנפרד, שהוא יבין את המשמעות של זה. אז בוא ניגע בזה באמת. מה הדברים הקריטיים שצריכים להיות רשומים בתוך המסמך הזה שעורך דין נותן ללקוח שלו? הוא אומר, אני פלוני אלמוני, מאשר, שעורך דין זה, מאשר לעורך דין זה להשתמש בחומרים בפלטפורמת AI, לאחר שהסבירו לי את הדברים ואת ההשלכות, ולרבות דברים עתידיים, לרבות שאי אפשר לדעת את הדברים הללו, ולמרות כל זאת, אני חותם ומאשר להשתמש. האם כתוב שם? אבל שוב, אבל אני אומר, לא כמשהו מובלע, בתוך איזה הסכם שהוא עם כמה וכמה דברים. זאת אומרת, האם כתוב שם בבולד עם מסגרת שחורה, כתוצאה מהשימוש ב-AI, אני שם כרגע את המילה פתוח, תכף נדון מה זה פתוח וסגור, כתוצאה משימוש ב-AI פתוח, אני כתוצאה מהשימוש מוותר על החיסיון? הוא מוותר, כן, הרי החיסיון אמרנו של הלקוח. נכון, אבל החתימה, המסמך הזה צריך להכין, חוץ מהסבר על איך אני משתמש ב-AI וכולי, גם ויתור על חיסיון? זו שאלה קשה, כי כשאתה מוותר על חיסיון, יכול להיות לזה השלכות שלא יודעים עליהם כעת. ודברים, כלומר, זה העצה האישית. אתה שואל אותי אם אני כעורך דין בפרקטיקה יחתים מישהו על דבר כזה, התשובה היא חד משמעית לא. כי אני לא יודע מה ההשלכות של הדברים הללו. הטכנולוגיה עדיין היא למדה, כלומר, היא גדלה והיא מתפתחת. ואנחנו לא יודעים את ההשלכות, ומחר תעלה אפילו הסכם פשוט של מחיר דירה, ועוד איזה כמה שנים יהיה איזה, לא יודע, תביעת יורשים, או חלוקה, או מקרה גירושין, או משהו כזה, ואז הוא יגיד למה אמרת ולא הבנתי, ולא הסברת לי את ההשלכות, ולא ידעתי. אז ברגע שיש טכנולוגיה שאנחנו לא יודעים עדיין את הדברים, והיא אמורה לבוא ולעזור לנו, אנחנו כן יודעים היום, בנקודת זמן הזו, שהדבר הזה הוא לא צפוי, והוא כן יש לו את היכולות לעשות את הדברים הללו. הבנתי. אז בוא ניגע רגע, אחד הדברים הקריטיים שאני קראתי בגילוי הדעת הזו, הוא ההתייחסות למערכת AI פתוחה ומערכת AI סגורה. עכשיו, כשאני קראתי את זה, קצת התקשיתי להבין את זה בתור איש טכנולוגיה שאמור לתת מענה לעורכי הדין. עלינו שיחה קצרה, הבהרת לי את זה בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, אני חושב שזה צריך להיות ברור גם לעורכי הדין. אוקיי, אז בואו נסביר. מערכת פתוחה, כשמה כן, היא פתוחה לכל העולם. אין לך על זה שליטה. זה כל התוכנות אפילו החינמיות, או אפילו לא חינמיות, אפילו הצ'אט שאתה משלם עליו את המנוי החודשי, הוא נקרא פתוח. כי אין לך שליטה, לא על הטכנולוגיה, לא על איפה נשמרים הקבצים, לא איך משתמשים בהם. לא מי משתמש, לא מי מתחבר, לא, אין שום דבר. אתה מזין אותו, ואתה נכנס עוד אחד מיני רבים לחומר שמזין אותו, וככה המכונה הזאת הרי למדה, והיא מכל השאלות ומכל הדברים, היא מלמדת את עצמה. זה בגדול, ככותרת, איך הטכנולוגיה עובדת. מערכות סגורות, ואמרנו, הרי זה כלי שאנחנו רוצים להשתמש בו, הוא כלי עזר, אין שום סיבה לא לעזור, לא להשתמש בו. אז משרדים, אנחנו יודעים את זה על משרדים גדולים, אבל לא רק, בנו מערכות סגורות. מה זה מערכת סגורה? מערכת של תוך המשרד, שאין לאף אחד חיצוני גישה אליה. יש את המידור, אנחנו יודעים למשל חומות סיניות. חומות סיניות, בדיוק, החומה הסינית הידועה שאמורה לעשות מידור בין מחלקה למחלקה, היה מאוד מאתגר את זה. והם מנסים להתמודד עם זה, והם עדיין כללי האתיקה חלים, והם מחויבים אליהם, זה שיש טכנולוגיה חדשה, זה לא מבטל את הכללים ואת החוק, אבל ברגע שיש מערכת שהיא סגורה, נגיד מחלקת נדל"ן או מחלקת ליטיגציה, עושה לעצמה מערכת שהיא לא מחוברת לאינטרנט, בדרך כלל זה מערכת ממש פנימית, בתוך הבית, מה שנקרא. זאת אומרת, הקבצים נשמרים בתוך הבית, הם לא יוצאים החוצה למנועי AI חיצוניים. נכון, אין גישה גם להזין, או להיכנס לתוך המערכת, לקחת ממנה מידע, או משהו כזה, היא לא תלוית רשת, היא רשת פנימית בתוך המשרד, אז אין שום סיבה לא להשתמש במערכת הזאת, שהיא רק אמורה לבוא ולייעל את זה, ואני יכול להגיד, אני ראיתי את המערכות האלה, ראיתי גם את המערכת שלכם, שבאמת המערכות הן מדהימות. הן מערכות מדהימות, שעם משהו, אני אגיד זה ככה, אתה עושה מחקר משפטי, ופעם היית מושיב מספר מתמחים, עורכי דין, לעשות פסיקה וכו', בלחיצת כפתור פחות מדקה, ואתה מקבל פסיקה שלא ידעת שהיא קיימת, והיא קיימת. כלומר, היא לא מומצאת, כי זו מערכת סגורה, שהזינו עליה, אם תרצה נוכל להרחיב ונתמקד בזה. אז זה בדיוק הנקודה שאני רוצה לדבר עליה, כי דיברת על מערכת סגורה, שבה אני לא יכול להעלות מסמכים,
שיצאו החוצה מכותלי המשרד, ודיברת על מערכת פתוחה, זו מערכת שנמצאת בחוץ, שכל דבר שאני מעלה לה, שים לב, אין לך שליטה על זה. נכון, המערכת שלנו, שמיועדת לאסטרטגיה ולמחקר משפטי, היא מערכת שמכילה למעשה את כל הפסיקה והחקיקה, שזה מאגר מידע סגור. מצד אחד, היא לא מכילה פרטים על לקוחות, היא לא מכילה כתבי טענות, או פרטים מזהים על תיק מסוים, היא מכילה ממש את הפסיקה ואת החקיקה, דרך אגב, אם חל עליהם חיסיון, אז זה פלונית, כמו שזה יוצא מבית המשפט. אז למעשה זו מערכת שכן משתמשת במנועים נורא חזקים חיצוניים, אבל היא לא מעבירה להם בהגדרה. אי אפשר להזין אותה. אף אחד לא יכול להזין אותה. אני כמשתמש קצה יכול רק להגיש שאילתות. נכון. אני יכול להשתמש במנוע של השאילתות, לא להזין אותו בשום דבר, ולכן היא נחשבת כמערכת סגורה. כי אי אפשר לגרום באמצעות המערכת הזאת למידע לצאת החוצה. מידע שחל עליו... נגדיר את זה ככה, אי אפשר להזין אותו במידע שהוא לא המידע הנכון, כלומר, יש שם רק פסקי דין מאושרים שבתי המשפט הוציאו, כלומר, הוא לא יכול לבוא, אתה תגיד לו, תכתוב לי פסק דין, הוא לא יבוא ויכתוב לך את הפסק דין, כי הוא לא מוזן בדברים כאלה, הוא לא למד. בכלל עובדות המקרה, בחוות דעת הרפואית, וכל מיני דברים כאלה שיכול ויחול עליהם הנושא הזה של מערכת סגורה פתוחה. אוקיי, אז אני חושב שעכשיו אנחנו מבינים קצת יותר טוב מה זה מערכת סגורה, מה זה מערכת פתוחה. אני אשאל אותך שאלה קצת כללית לסיכום. לאיפה זה הולך? וואו, אם הייתי יודע, לא היינו יושבים פה. אני לא יודע אם יש מישהו שיודע, אבל בהחלט עולם הטכנולוגיה, ובמיוחד בדגש אני בעיניי, בזווית שלי מהקורונה, תפס תאוצה מאוד מאוד גדולה, ואני יכול להגיד שוועדת האתיקה היא מאוד ערה להתפתחות הטכנולוגית, ומי שעוקב, אנחנו בקורונה, ברגע שהיה, נתנו את התצירים בזום, שאפשר להשתמש בזום, שנכנס אז לחיינו, בסערה, ובהמשך את כל הנושא של חוזים הפכנו לדיגיטליים, אפשר היום לעשות חתימות דיגיטליות, ובכל הדברים האלו, אפשר להשתמש ב-AI בכפוף לכללים, כלומר, העולם הולך להיות יותר טכנולוגי, אבל בסופו של דבר, לעניות דעתי, עורך הדין, האדם נקרא לזה, האנושי, עדיין יצטרכו אותו, האם זה יחליף אותנו? תלוי איזה תחזית מעדיפים לקרוא, אני מהצד האופטימי, שתמיד שהייתה מהפכה תעשייתית, אמרו שלא יצטרכו אף אחד, ושהייתה את המהפכה התחבורתית, וכל פעם שהיו מהפכות, הספידו את האנושות, אבל האנושות היא זאת שהמשיכה, זה ייעל, זה ייטב, זה יוריד את השומנים שלא נצרכים, אבל ברגע שהשתמשו בזה נכון, וברגע שהשתמשו בזה לפי הכללים, אז יהיה כלי עזר מאוד חשוב, מאוד מאוד נצרך, אבל כשמו כן הוא, כלי עזר. מנחם, אני שומר לעצמי את הזכות להזמין אותך לכאן שוב. שמחה רבה. נקרא לזה במדרגה הבאה של הטכנולוגיה, שתוסיף עוד ועוד יכולות, שיפתיעו כנראה גם אותי, גם אותך, וגם את שאר עורכי הדין, בטח בוורטיקל המשפטי וההשפעה של ה-AI עליו. אז שוב, אני רוצה להודות לעורך דין מנחם מושקוביץ, יושב ראש ועדת האתיקה בלשכת עורכי הדין. תודה רבה רבה שהתארחת אצלנו. תודה רבה. האזנתם לפרק נוסף של גיידליין AI. לפרטים נוספים על גיידליין ועל תקדין AI, חפשו אותנו בגוגל וברשתות החברתיות. נתראה בפרק הבא.